בסדר, יש לך 2 מטר בסך הכל, עכשיו זה רק התחיל, זה ימשיך לך 4-5 ימים, סבבה. יאללה, סגרו, אנחנו מחליקים לכיוון העבודה. ירד 10 סנטים. 10 סנטים הכי אפשר לעבוד, אני לא אחזור הבית. עכשיו. אמרתי לך, יאבי, אמריקה זה לא כך. אמריקה רציתם, מה אמריקה? ארץ ישראל היא אמריקה שלי. האוכל הספה וכל החברים. ארץ ישראל היא אמריקה שלי. האוכל גם יפות והמון שירים.